לארץ בשביל לשאת אישה, ללמוד תורה ולצורך מסחר. בדרך כלל כשאנשים שואלים אותי לשאת לחוץ לארץ, אז אני אומר להם, אם אתה נוסע לקברות צדיקים, או שאתה נוסע ללמוד תורה, אין שום בעיה. וגם אם אתה נוסע לצורך אחר, תדאג ללמד אנשים שם, ואתה נסעת כדי ללמד תורה, ללמוד תורה, ללמד תורה, אנשים שאתה פוגש אותם באמצע הדרך. אבל יש לי חידוש יותר גדול, חידוש עצום. שנייה. הרגת שובר טוען שנישואין זה פעולה נמשכת. כל יום אתה מתחתן. כשרב חיים בריסקר שמע את החידוש הזה של הרגת שובר, אז הוא אמר לו, מזל טוב. אז אומר לו, רגע שובר, מזל טוב על מה? אומר, אני שאל, על החתונה שלך. אמר לו, המזל טוב מאז, נמשך עד היום, זו פעולה נמשכת. אתה לא צריך להגיד לי מזל טוב חדש. אם אצל בן אדם הסיבה שהוא נוסע זה מסיבה של שלום בית, הרי הוא נוסע לשאת אישה. אז זו סיבה נוספת ליתר. זה מה החידוש הזה הרב? זה חידוש, מיד השם עליי השכיל. מה זה הגדרה של שלום? אבל גם בלי זה, מי שלא אוהב את החידוש הזה, שיתפוס איזה יהודי שמה, אישה וילמד את התורה, ציווה לנו משה מורשה קהילת יעקב, יעשה זה. או שיתחתן שמה, הרב, אין מה לעשות. ואם הוא נוסע עם אשתו, מה יעשה? לא, אם אשתו, אז הוא נשוי, אבל אם לא... אז אם הוא נשוי, איך הוא נוסע? ניסה, יתחתן שמה. משום שהוא לא... אז זה הפעולה נמשכת, נישואים פעולה נמשכת. אתם לא יכולים להגיד שהחידוש שלי הוא לא חזק, אין לכם רגע. איך אתה נושא מהרחם? אני נגד נסיעות וכל הדברים האלה סתם, אבל אני ראיתי שלפעמים זה עושה שלום בית. ראיתי במציאות. ראיתי במציאות שלפעמים... כל הזמן יעשה שלום בית, לכל האנשים, אתה מבין, אנשים מרגישים יואשים מהעולם, הם יוצאים החוצה, אנשים מתחזקים ביהדות שהם נוסעים לטיול, אתה יודע מה זה? איך אומרים, אל תקלקלי את החידוש שלי, אל תקלקלי. עשו קריאת התורה, יש אישה יהודים שלא שמעו, והיו 10 אנשים זמן לקראת התורה. מצוין, הכל טוב. עכשיו, כשהגיעו להתרה, זה לא משנה, יש פה התחייבות, מה הם התחייבו, הם התחייבו כבר בהפטרה בגלל קריאת התורה, זה עסק נגמר. אז גם אם אין 10 אפשר יהיה לברך את הברכות? אני אומר, אני בחיים לא את עצמי. אני לא הייתי בחיים. וואו, יהודי מנטור הכרת, לא יצא מהארץ אף פעם. חבר'ה, זה משהו נדיר, זה מוצג ארכיוני. אני משתתף איתך. אבל אתה אומר, אני אטוס. אשתי רוצה לטוס ליום נישואין. זה יעשה שלום בית? לא יודע, זה יעשה שלום בית. לא יודע שמשהו יצליח לעשות שלום בית. תפוק חזק, לפעמים זה עובד. תיסע ותתפוס איזה יהודי שם ותפילים. ואל תרצה לנסוע. לא יודע. אשתו לא החליטה עדיין. בואו לקריית מלאכי. בפראג, חולון. בפראג.